זה יעזור לי לזכור. הכל השתנה. אתה יוצא כל יום לים, נכון? כל יום אני חבר. מה קרה? הוא נשבע. המשות. המשות. ו? נו, אז אין לי משות, אני לא יכול בלי משות לעבוד. ואיזה מרחק היית מהחוף? איזה קילומטר אחד. ואני עושה את זה כל יום. ואז מה הרגשת? לא, משות אחד אתה לא יכול לעשות כלום. אז מה עשית? עכשיו, התחלתי לעשות כאילו להתאים את המשות. אוקיי. פשוט זה התקצר. ברגע שהוא נחתך, אף על זה, אז הרמתי אותו, התחלתי להבריג את זה, אני מבריג את זה, פתאום הרוח משתנה, ובום, סוחב, ואני מתנגד ומתנגד, וביד אחת, שני ידיים, בסוף אמרתי, רגע, בשביל מה? יש טלפון, תרים טלפון למוקד, והייתי בטוח ש... נכון, זה נחום. כן. עם שחורים, נחום ושחורים רואים אותי, זה באלף אחוז. באלף אחוז, הייתי בטוח שהם יראו אותי והם יראו שאני אולי אצא. אבל... זה כל פעם, אני נכנסת היה צפוני, דרומי, אז אין לי בעיה. הלו, בבא. כן, הכל בסדר, נשברו לי המשטים, ואז התחלתי להתעסק איתם, ובינתיים נסחבתי פנימה, והתקשרתי למוקד, והמוקד התקשר למשמר החופים, התקשרו למשטרה, באו להוציא אותי, והצלם של ה... כבר באתי להם, הוא רוצה לדעת בדיוק מה קרה, אני מספר לו. המשטים נשברו, והרוח השתנתה, כשאני נכנסתי היה רוח צפונית ודרומית. כרגיל, פתאום אני חוזר הביתה, גלילה מתקשר, אם אני תחזור הביתה, די כבר, יש רוח חזקה מאוד. אני חוזר, לא הרבה, איזה 100 מטר, הרוח השתנתה לגמרי, המשטים נשברו. עכשיו, אתה לא יכול לשוט בלי משטים. אז היה לי רק משט אחד. שמאלה ימינה, שמאלה ימינה. בסוף אני אומר, רגע אחד, למה אני עושה 10 מטר קדימה ו-50 מטר פנימה. הגעתי כבר לקילומטר וחצי מאחור. ואז אמרתי, למה? אני אתקשר למוקד. המוקד התקשרו למשמר החופים, התקשרו למשטרה, ונחום השכן שלנו, הוא עם המשקפת שלו, כל הזמן הוא מתספט עליי וראה שאני במצב לא טוב. אז התחיל לחפש למי לקרוא שיבוא לעזור לי. אבל כולם באו ועזרו, והכל בסדר, כולם בסדר גמור. קודם כל דאגו לי שאני אשב כמו על אדם. לכל החבר'ה של אולגה, גם משמר הגבול, משמר החופים היו חמודים. הכל בסדר, נו. תודה לך, מי הודיע לך? כן, שיהיו בריאים, בסדר, טוב. ומותק מהר, הכל בסדר. זה הבן. זה הבן. זה היה עכשיו האישה. האישה המתוקה. מחר חופש? אין לי... אם לא היה זה, אם לא היה, איך קום לו? מה שמו, נו, אם לא היה... פנצ'ר, מחר לא היה חופש. אני יכול להיכנס גם עכשיו לים, אם זה היה שקט, אבל... בסדר, נו. אפשר לנוח היום. כן, מספיק, אחי תיק שלי. אני כל יום נכנס, גם בגשמים הכי גדולים נכנס. גם בגשם אני נכנס, אין לי בעיה. אבל נשברו משטים, גמרנו, והרוח השתנתה. כשאישה דיברה איתי, שהייתי כבר חצי קילומטר מאחור, אמרתי לה, תראה מה, אמרתי, בוא נחזור, תחזור. אמרתי לה, לא, הרוח היא צפונית, היא דרומית, אני הולך לצפון, ונתנה, אני אגיע, אבל